דיון סוער בוועדת החינוך של הכנסת בעקבות הפרסום של פוסט המעודד צרבנות מצידה של מנהלת בית ספר. מהדיון הוצאו היום בכנסת מספר חברי כנסת, יושב ראש פורום נכי צה"ל למען ישראל לירן ברוך, לוחם צנחנים שאיבד את עינו אמר בדיון, מנהלת בית הספר פגע קשות ברגשות נכי צה"ל. שלום לירן. שלום רב. אתה ממש נעלבת היום. כן. לא ייתכן שקוראים לנו פושעי מלחמה, והיא מעודדת את הסרבנות של הבת שלה, וגם אמרתי בנאום שנסעתי בוועדת החינוך בעצם, שלא ייתכן שאני אגיע לכיוון תל השומר ואני רואה הפגנה נגד גיוס לצה"ל במקום שאמור בעצם, חיילים אמורים לראות בעצם נערות סולידריות, כן, זה ברור, ובעצם אותה מנהלת בית ספר מקבלת כסף מכספי המיסים של כולנו, כך שאנחנו גם, משלמים לה. גם מכספי המיסים של כולנו, גם אם היא אמונה ובעצם התלמידים מקבלים ערכים ממנה והיא אמורה לשמש כדמות שבעצם הלכו אחריה, וברגע שהתלמידים רואים בעצם כן. שהמנהלת הזאת מעודדת לסרבנות, מעודדת הבת שלה, משתתפת בהפגנות, אז כל העניין הזה הוא כבר נראה טיפה הזוי. כן. אני ככה רואה אותך מדבר מדם לבך, כן. ואני רואה שזה שובר אותך איפשהו. כמי שנאבק פה יום. אנחנו נאבקים בעצם בכל מה שפוגע בלוחמי ונכי צה"ל, אם זה רחוב ערפאת שיזמנו, ואם זה המאבק בשוברים שתיקה, ואני רוצה להודות גם לתנועת אם תרצו, ובראשות המנכ״ל מתן פלג, שנותן לנו רוח גבית במאבק שלנו. אבל מה שאני בעצם בא להגיד פה, לא ייתכן שמנהלת, שבעצם אמורה לחנך את הדור הבא. ונניח שאותה מנהלת צופה בנו, מה היית רוצה לומר לה? הייתי רוצה להגיד לה שתחזור בה מהדבר הזה, אבל הבעיה שגם היום נוכחנו בוועדת החינוך בכנסת, שגם ביום הזיכרון לרצח רבין היא לא השמיעה את ההמנון של מדינת ישראל. אמנם התנצלה על זה, אבל היא לא השמיעה בגלל שהיא אומרת ש ההמנון הזה לא משקף את כולם בעצם. כן. אז זה ממש כאילו, כן. יש פה פגיעה מאוד רצינית. כן, אנחנו מדברים על מנהלת בבית ספר בישראל, שמחויבת, כן? שמחויבת לחינוך במדינת ישראל. להשמיע ההמנון זה לא שאלה, היא מחויבת להשמיע את ההמנון, כי זה ההמנון, ומעבר לכל מה שהוא אמר, חוק גיוס חובה, בעצם לעודד צרבנות, זה לעודד, להגיד לתלמידים שלה, תפרו את החוק, אל תתגייסו, זה להפר את החוק. שערוריה, זה לא להאמין שזה קורה, ואנחנו יודעים שזה קורה, ושר החינוך צריך לטפל בדברים האלה. ויפה שעה אחת קודם. יש פה שני דברים. בתוקף תפקיד שלה היא לא יכולה לעשות דברים על דעת עצמה. היא עובדת חלק מהחינוך הממלכתי, להשמיע את ההמנון, אין שום בעיה. אני חושב שיש לי בעיה קטנה עם חופש הדעה, למשל עמדות שלה בפייסבוק. כל עוד זה לא זולג לבית ספר, אני חושב שמותר לה להביע את דעתה. אבל אתה לא יכול להפריד בין זה שהיא דמות חינוכית לדוגמה. אני מסכים, אני מסכים. אבל חופש הדעה הוא לא פחות חשוב מחופש הדיבור. היום אמרנו בוועדה בעצם שאם נותנים לה העוצמה שעשה הפוסט הזה בפייסבוק, זה בעצם כמו שהיא תעמוד בכניסה לבית ספר ותגיד אסור להתגייס בצה"ל, שבעצם זה הקיף וזה הגיע לתקשורת, וגם ההורים הביאו את זה בעצם לתקשורת, הם לא הביאו את זה למשרד החינוך. אני מעריך שלא מתוך תמיכה, מתוך דיון בעניין. לא, מתוך זה שבעצם מערכת החינוך, גם זה נאמר בוועדה היום שהייתה מאוד סוערת, מתוך זה שבעצם משרד החינוך הם לא מאמינים שיכול לטפל בנושא הזה. כן. ולדעתכם, איך הם מטפלים בבעיה הזאת שהיא לא נקודתית, לא מדובר במקרה אחד? שר החינוך צריך לטפל בדברים האלה. יש חוק במדינת ישראל, ויש סמלים של מדינת ישראל, וצריך להיות בהתאם. זה לא ייתכן שכל מורה מנהל יעשה את זה על דעת עצמו, זה פשוט... אני מעריך שהנהלים צריכים להיות מאוד ברורים בעניין הזה. עוד משהו שרציתי להגיד, היום חבר הכנסת מוסי רז
אמר שגיחך על זה, הוא אמר שצהל לא צבא מוסרי. אז עניתי לו שצהל זה הצבא הכי מוסרי ביותר בעולם, אם זה קרוזים, ואם זה שנגיד מודיעים להם, ואם זה שנהרגו לנו הרבה חיילים כתוצאה מזה שלא רצינו לפגוע באזרחים. זה ברור, לירן ברוך, תודה רבה לך שבאת אלינו לאולפן.